אתה מלמד משמעת עצמית וכוח רצון, אבל העסק שלך לא מתנהל ככה. וואו, ואם לומר את האמת, הרבה מאוד מאמנים פשוט לא מתייחסים לעסק שלהם בצורה הזאת. יש להם אולי משמעת עצמית, אבל לעסק שלהם זה פשוט לא מגיע. וואי, סמאלה. הלקוחות שלך אומרים לך שהם צריכים תוכנית מסודרת, תוכנית שיביא אותם לעבר המטרות, אבל אצלך זה פשוט לא נמצא שם. אתה לא יכול לתכנן לעצמך תוכנית. הם דורשים מהמתאמנים שלכם את כל ההתמדה שהם צריכים, להגיע ל100% מהתוצאות, אבל ברגע שאתם מגיעים ללהעלות סטורי לאינסטגרם או פוסט, אתם לא נותנים את ה100% שלכם, אתם אולי מעלים 10%. וה10% האלה, שנינו יודעים, זה מגיע לצרצרים. אם אתה רוצה עסק רווחי, אתה צריך להתייחס לזה כמו לאימון הכי חשוב שלך. ברגע שאתה מגיע לאימון הכי חשוב שלך, רעב, ככה גם העסק שלך רעב. ואם אתה רוצה לדעת איך להגיע לאימון הכי טוב שלך ולהגיע לעסק החלומות שלך, 3 דברים שאתה צריך לדעת עכשיו. מה שאתה צריך לדעת, קודם כל שיווק, אתה צריך להתרכז בשיווק שלך. 2, אתה צריך להתרכז במחירות. 3, אתה צריך פאקינג לנהל את הלקוחות שלך כבר. בסופו של דבר, ברגע שאתה עושה את 3 ביחד, אתה תצליח. אבל אתה חייב להתחיל, ולא לחפף משהו אחד. לעשות את 3 באותו סדר. תעקוב לאותו חיים.